אהלן, שלום. אני פה לשמוע לי. וברוכים הבאים לדברי הדברים. אתם בטח חושבים לכם בבית, ככה, פנט שלכם. אוכלים לכם איזה שוקולד פרה עם ביסקוויט כזה. אתם מכירים? קטנים. ושותים איזה שוקו נסקוויק. כזה מתפורר. בטח, אתם שואלים את עצמכם, מי זה האיש הזה? ומה הוא רוצה מהחיים שלי? אז, אתם יודעים מה אני רוצה מהחיים שלכם? אתם יודעים מה באמת קורה פה? דברים. אני סרגי, בלש פרטי. בדרך כלל אני חוקר מקרים של גנבות. אבל איך הגעתי לכאן? זה היה לפני יומיים. ישבתי במשרד, וכמו בכל יום המזכירה שלי הביאה לי קפה. ובדיוק כשהנחתי את הספל על השולחן, היא נכנסה דרך הדלת. היא הייתה זוהרת, ממש כמו מתוך חלום. היא התיישבה על הכיסא ולא יכולתי שלא להתעלם מהריח והמראה שלה. היא סיפרה על אחותה שנעלמה לפני שבוע. היא מכרה את אחד התכשיטים העיקריים של המשפחה כדי לממן חופשה. מסתבר כי בטעות היא מכרה את התכשיט לרלף האריה. אומרים שהוא הכי מסוכן ואכזרי פה בעיר. לאחר ששמעתי על המקרה, יצאתי בחיפושים אחריה. לא משנה מה קרה, מסתבר שאותה בחורה היא אשתו של רלף. ומה הוא רוצה ממני? אין לי מושג. איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? אתה מוכן לעשות הכל בשביל לשמור על הנישואים שלנו. אבל אני לא מוכנה לעשות כלום. כלום. כמו שלא צדקת. את השליטה. הכסף. מקווה שאתה בסדר. רגע. יש פה קצת דם. תקשיב. תספר לי מישהו על מה שהיה פה. גם על השיחה הזאת. אני אדאג לזה שירגעו אותך. בסדר? מעולה. עכשיו חכה פה רגע. שתיקה היא כוח, ואני אשמור על שתיקתי. לא. אני לא יכול. כי אני לא יכול. כי ככה אני לא יכול. מה למה? יש לי דברים, קבעתי דברים. קבעתי כל מיני דברים כבר לפני שבוע, אני לא יכול לבטל דברים, לא! לא! אני לא יכול. לא. לא, אני מרים את הכל ככה, כי זה מעצבן אותי, כי אני אמרתי לכם שאני לא יכול לבוא. זה מעצבן. אמא! סליחה שצעקתי, אמא. יש ניצלים?
טוב, אז בשתיים הלוואה שלך? ביי, אמא. מה אתם רוצים גם אתם? שלום לכם. אני יעקב, חקלאי וקיבוצניק כבר 15 שנה. 18 שנה שאני מגדל חסה. אשתי עזבה אותי לפני שנה. למה? כי הכרתי את אהבתי החדשה. זה היה ביום סגריר כזה, באמצע החורף. יוני-יולי ככה. אז יצאתי לי מהפאב השכונתי של הקיבוץ. אז באו איזה כמה נערים עם קלנועית. שמעתי לי מכות רצח ככה. הפילו אותי ככה, טרח, טרח, תוך הארץ. ואז מצאתי. היה ניחוח כזה. נבחד. ירוק, עם קקי ונמלים. זה הרגע שבו קיבלתי את הדשא. בואו איתי והצטרפו אל מסע, אל תוך הדשא. אנחנו נמצאים כאן, בתוך הדשא. כן, זהו הדשא. בתוך הדשא אתם יכולים לראות יצורים מדהימים, לראות מולקולות של נמלים, ונמלים מולקולריות. גם קקי. הרבה מאוד קקי. הדשא צריך מים. צריך מים, כמו כל צמח או יצור חי אחר. אז בוא תסביר לצופים בבית קצת על הדשא. הדשא הוא מקום נפלא שבו... עזוב אותי! הדשא זה מקום נורא! אני רוצה ללכת מפה! אתם לא יודעים איזה סיוט אני... פאק! כן, אנשים, מה קורה פה? זה לא פרסומת של נעליים בכלל, זה פרסומת של... אוי פאק! אחי, יש לך 2 שקל? יש לך 2 שקל? לא, יש לי שנקל. לא, יש לי רק שמש. אחי, יש לך פה 2 שקל? לא. אהלן! טוב שחזרתם אלינו. אני מקווה שאתם כבר מבינים איך הדברים מתנהלים פה. אז בואו לא נדבר כמעט ונביא לפה את מר תפוז מכני. שלום. תודה. שלום לך מר תפוז מכני. נו, שמעתי היית עכשיו בהפקה בשוויץ. איך היה? כן, אבל היה קשה להיות כאילו הישראלי היחיד שם? כן, שמעתי על התקרית עם הגריפסטנד האנטישמי, זה לא בסדר. הכל בסדר, נכון? כאילו, אתה לא... יצאת בסדר, נכון? זה מה שחשוב?
זה מה שחשוב, כן? גם הקהל חושב ככה, נכון? גם הקהל חושב, סליחה. גם הקהל חושב ככה. רגע, סליחה. מה קרה? מה קרה? אני פה באמצע רעיון, אתה מפריע קצת? מה הרעיון? אתה מדבר לאנס? נו. מה קרה לך? אני צריך לא. אני צריך אתה תנקה אותו אחר כך. אתה תנקה אותו אחר כך. תקשיב, שמילי! אתה... לא. לא, שמילי! שלום, חזרתם אלינו. טוב, אז כמו ששמתם לב, מר תפוז מחני לא יכול להיות איתנו כי קרתה לו פה תאונה קטנה עם המנקה שלנו, אז אל תדאגו, הכל בסדר, הוא הלך למיון ומטפלים בו כראוי ברגע זה. אז אל דאגה אנשים. מי שדואג בבית, מי שיתקשר, הכל בסדר. עכשיו בואו אני אספר לכם קצת על עצמי. טוב, אז אני פה לשמוני, כמו שאתם יודעים, ובכיתה ד' במתנ"ס זה היה. בשכונת התקווה זה היה. אז היה לנו, היה תחרות סולמות ונחשים. אני, כבר בכיתה א', כשהלכתי לחוג סולמות ונחשים, הייתי הכי טוב בזה. הכי טוב בזה. למדתי את כל הטקטיקות ואני יודע איך להפיל אנשים עם הנחש, ואיך את עצמי לעלות ככה תוך שנייה. וזה היה ממש כיף, כאילו אפילו יש לי גביע בצורה של סולם, נחש כזה, לטפס עליו. מגניב לגמרי, באמת, אני צריך להראות לכם את זה יום אחד. אתם יכולים לראות את זה פה על ה... לא, אי אפשר לראות את זה, בסדר, לא נורא. טיפשים שמה. בקיצור, ואז אחרי שזכיתי, כבר הייתי באליפות אירופה של סולמות ונחשים. הלו, סליחה, שבילי. לא בסדר פה. מה קרה? בקיצור, מספיק, שבילי. מה אתה רוצה? תפסיק לנקות פה. תקשיב לי, זאת עבודה שלי. אז זה גם עבודה שלי, אני מנקה פה. מה קרה לך? אז מה אתה מדבר פה לדבר הזה, הדבר הזה עם מה זה? זה קהל, חביבי. תגיד שלום לקהל. אהלן קהל, זה קהל. בכל מקרה, אני מנקה פה. לא, אתה לא מנקה פה. תקשיב לי, אני כן מנקה פה. רשום לי... רגע, שנייה. לא משנה, אני מנקה פה. אני יודע שזו עבודה שלך שאתה מנקה פה, אבל... אתה חייב להתחשב בזה שאנחנו באמצע שידור חי פה, ואנחנו לא יכולים לעצור את זה רק בגלל שאתה מנקה פה. מה קרה לך 3 אנשים? 3 אנשים, 300 איש. מה קרה לך? לספור לא יודע, תביא לי פה. תביא לי, זה עבודה שלי. תביא, זה גם עבודה שלי. תקשיב לי, ותקשיב לי טוב. אני פה לא משחק משחקים. תקשיב לי טוב. כרגע זאת תוכנית שלי. תוריד בבקשה את האקדח. תוכנית שלי. זה התוכנית שלי. תוכנית שלי. תוריד את האקדח! עכשיו, התוכנית דבר מדהים. אתה לא... דבר מדהים. תקשיב לי פה. זה הרגע. תקשיב לי. עכשיו אנחנו עוברים... תעשו פה משהו, מישהו! גילי, תעשי משהו! מישהו, יורי! תקשיב, אתה חושב שהוא ימצא אותנו פה? אתה ממשיך לפחד ככה? בטח שהוא ימצא אותנו. יכול להניח את הפחד שלנו, אתה לא מבין?
אבל איך אפשר לא לפחד? תחזיר את עצמך בידיים. אנחנו צריכים לצאת מפה חיים. איך אפשר להחזיק את עצמנו בידיים? אתה ראית מה הוא עושה לאנשים? ראיתי, זה למה צריכים להיות יותר חזקים ממנו. אנחנו חייבים להחזיר את כוף הקודש הזה. כוף הקודש הזה הפך להיות דבר משני כששחררו אותנו פה. אולי הם הלכו להזיק עזרה. לא נראה לי. הם ראו כמונו מה שהם עשו. אני בטוח שמפחדים יותר ממך אפילו. אבל... אני לא יודע. אנחנו נשרוד? אנחנו נשרוד. טוב. אולי ימצא אותנו. ולא. ולא. מה אתה עושה? מה קרה לך? לא! לא, זוועה! זוועה! אמא, אבא וכל תושבי העיר, שמיעו פה לשמוע לי בתוכנית הטלוויזיה דברי הדברים. כבר 3 ימים שאני נמצא פה, כלוא על ידי שבילי בוטרשווילי. כדי להסכים לשחרר אותי, אתם חייבים למלא אחר ההוראות שלו. והוא רוצה את כל מה שהוא מבקש. הוא דורש את זה. קדימה, תקריא את זה. וזה מה שהוא דורש. כמות בלתי מוגבלת של תירס לכל החיים. בפחית. כאילו שימורים. תמשיך. אוסף בובות הטרולים השלם, בכל הגדלים, וכל האלים השיער הוורוד. תמשיך, זה טוב. ובקשה האחרונה שלו זה המשקפיים המקוריות של זאב רווח מצ'רלי וחצי. כן, תשיגו לי את זה ואשחרר אותך. בבקשה תעשו את זה. בבקשה תפסיקו עם החרא הזה! מה? חלאס, נמאס לי, די! מה קרה לך? מה קרה לי? מה קרה לך? מה קרה לי? אני פה משתלט על התוכנית. אז התוכנית שלי, חביבי! זה לא שלך פה! אבל השתלטתי עליה. אתה לא המנכ"ל בו. ומה איתך? אני גם לא. יש פה ריס. הלוואי שישחררו אותי. אז מי המנכ"ל פה? בתיה כץ. איפה באתי עכשיו? בבית, לא מנסה. לא, אז מי המנכ"ל עכשיו? עוד ריס. אני. נו. אז לך מפה, לפני שעשה לך פה דברים. למה, מה תעשה לי? מה אני אעשה לך? מה תעשה לי? מה אני אעשה לך? מה תעשה לי? זה מה שאני אעשה לך! זה יום. אהלן! שלום לכם. מקווים שנהניתם מהתוכנית היום. הייתה לנו תוכנית קדושה בדברים. טוב, אנחנו מקווים שנהניתם, שלקחתי מכם איזה משהו קטן ללב. וזהו, נתראה
קרה לך? מה קרה לך? להתראות לכם אנשים בתוכנית הבאה של דברי הדברים. איפה הדברים? פאק! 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 מפיקה! מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה? פאק. פאק. אוקיי. מה קרה לך? פאק. ימות לי פה. אוקיי. 1, 2, 3.